לא פעם עסקנו כאן במהדורה בטענות על הדרת נשים בצבא, ובמקרים שמפקדים בשטח החמירו עם פקודת השירות המשותף. כתבתנו מיכל פעילן, את מספרת לנו ערב, מיכל, על יוזמה חדשה דווקא של שורת עיריות בנושא, שהחליטו לעדכן את המתגייסות על זכויותיהן. בדיוק, יונית, אז החל מהשבוע הקרוב, תלמידות כיתה י' ב' ברחבי הארץ יקבלו כבר במסגרת בית הספר חוברת זכויות מיוחדת שתסביר להן כיצד לשמור על הזכויות שלהן בשירות הצבאי. זו חוברת שהיא יוזמה של קבוצת חמ"ל הורים ביחד עם שדולת הנשים, שמנהלת גם קו טלפוני מיוחד עבור חיילות שהזכויות שלהן ייפגעו. בואו נראה כמה דברים מעיקרי אותה חוברת. הדבר הראשון, מפקדים אינם רשאים למנוע ממך גישה לאזורים מסוימים בבסיס. את זכאית להשתתף בכל קורס או הכשרה. את זכאית ללבוש מכנסיים קצרים עד הברך באימון הגופני. את רשאית להדריך חיילים דתיים כל עוד לא מתקיים מגע. הנקודות האלה כמובן בטח מוכרות לכם, מתכתבות עם דברים שחשפנו כאן במהדורה, שאותן חיילות, השירות שלהם פשוט נפגעות במהלך השירות בגלל החמרה של הפקודה בשטח, ויש פה אמירה חשובה של אותן עיריות וגם של השדולה לתלמידות, כשאתן מגיעות לבקום, כדאי שתכירו היטב את הזכויות שלכם. כן, זה צריך להיות גם הסבר שצהל נותן מטבע דברים. תודה רבה, מיכל.